אותך. איך אתה יודע שהיא שורפת אותך? בשכל. אבל אם בשכל עצמו אתה תגיד, רגע, מי אמר שהיא שורפת? אולי לא שורפת? אולי אני אדמיין שהיא שורפת? אולי בשכל עצמו, תפעיל את השכל. אתה בסוף לא תדע שהיא שורפת אותך. אתה גם, אתה לא תדע שהיא שורפת, אתה גם לא תדע שהיא לא שורפת. בסוף, זה לא שאני לא מבדיל בין יש לאין, אני גם לא יודע אם זה יש או אין, או רק יש, או רק אין, או... אתה לא יודע שום דבר. זה לא אותו מצב כמו לא יודע לפני. לא, אני באתי להגיד שאם האש שורפת אותו, והוא בלא יודע, זה לא שהוא לא יודע שהיא שורפת אותו. הוא גם לא יודע שהיא לא שורפת אותו. זה? זה משהו. היא לא יודע שהיא שורפת, היא לא יודע שהיא לא שורפת. כן, כן, לא יודע כלום, לא יודע... לא, אבל אז יכול להיות שהוא יקום וילך, כי הוא חושב שהיא שורפת. אבל הוא לא יודע אם היא שורפת. לא, כאילו, זה לא שהוא בסוף לא יודע. הוא גם בא לקבל, זה לא שאני לא יודע בשכל כאילו להפוך את זה כן או לא, אלא בכלל בפנים בתחושה שאני לא קיים כאילו. תקשיב, אתה הולך ברחוב, אתה בעצם בטוח במשהו, אתה בטוח שאתה קיים. נכון. תמיד אתה בטוח שאתה קיים. אם אתה תתבונן עמוק פנימה ותסתכל על המהות של עצמך, אם תתבונן פנימה ותסתכל על המהות של עצמך, תנסה להבין מי אני, ותסתכל עוד יותר עמוק ועוד יותר עמוק ועוד יותר עמוק, אתה לא תדע מי אתה. נכון. עכשיו, אבל לא, מה זאת אומרת לא תדע מי אתה? לא שתגיד אין לי מושג מי אני, אלא בקטע... אני לא יודע כלום, כאילו. בדיוק, לזה לא התכוונתי. התכוונתי שאם תסתכל, אם תדע במה לאחוז ותסתכל עוד יותר פנימה, אז אתה לא תבין בכלל איך יכול להיות שאתה קיים. הרי לא יכול להיות שאני קיים. למה לא יכול להיות שאתה קיים? כי אם אתה תסתכל, כי אם אני קיים ומשהו קיים, והמהות היא אחת, אז גם לא יכול להיות שאני קיים בכלל. זה ספיק, אני חושב את זה, אני ארשב. אבל אם תחשוב על זה בסך, בתודעה, תחשוב. כי כל המהות, כל מהות של כל דבר, כל מהות של כל צורה, זה אין? תקשיב, מישהו עכשיו צובט אותך. כן. אתה אומר לו, אני לא רוצה שתצוות אותי. נכון? עכשיו אני שואל אותך, מה זה אני לא רוצה שתצוות, מה זה אני לא רוצה שתצוות אותי? אז לצוות אנחנו מבינים מה זה, יד אנחנו מבינים מה זה, מבינים, אבל מה זה אני? בואי נגיד, מה יש לפני כן? מה זה אני בכלל? מה זה? אני? לפעמים שאני כאילו... זה משהו. זה משהו. הערכה עצמית שלך? לא. לא, שלי, כן, אבל מה זה אני? תסתכל פנימה. אם אתה תסתכל על האני שלך פנימה, הרי הכל מבוסס הרי על האני, נכון? אם תסתכל על האני פנימה, ותיכנס לתוכו פנימה, אתה תראה שאין הבדל בין מה שאני לבין מה שלא אני. זה אתה מסכים? בשכל שלך. אני מסתכל עליו, אני רואה שזה חלול. אין לי על מה להסתכל עליו בכלל. לא חלול, אני מסכים איתך. לא מצליח לתפוס אותו בכלל. אין לי איך לקבט אותו בכלל. אני רק יכול להגיד לך, אני. אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר שאתה לא יכול לראות אותו, לא יכול לשמוע אותו, אבל אתה יודע שהוא קיים. אני גם למה אני לא יודע. בסדר, בסדר, נכון. אבל אני אומר, אם תסתכל עוד יותר פנימה על התודעה שלך, אתה תראה שאין הפרדה בין מה שאני לבין מה שלא אני. כדי שני דברים לא מוגדרים? לא, כי המקיף שלהם הוא אחד. זהו, לא, זהו, לא. אה? לא שמה אחד בין. למה לא מוגדרים? אני איך מוגדר? אני מסתכל פנימה, מה אתה מוגדר? כל דבר בעולם. אתה רואה את זה? כן. אתה רואה את זה? רגע. אם תנסה להבין מה זה עד הסוף, ומה זה עד הסוף, אתה תראה שהם באותו מקום, אז לא תוכל להבדיל ביניהם. מה לא ברור? שהם אותה מהות, לא שם. אוקיי, אותו מקום. להגיד שהם אותה מהות? לא, מה אותה מהות? כרגע הם באותו מקום. זה וזה כרגע באותו מקום. אז אם אתה מחובר בתודעה שלך למוחלט, לשורש הראשון, אם אתה אומר, אני לא אומר שום מילה, עד שאני לא מבין למה התכוונתי. מה יקרה לך? אתה לא תגיד כלום. למה? כי אם אתה תחקור עד למהות של הדבר, אתה תגיע לאין הגדרה. אז אם אין הגדרה, איך אתה יכול להגיד משהו? נכון. אתה הבנת את זה? כן, אבל... מה הבנת? אבל בסדר, אבל צריך לראות איזשהו מסלול מסוים. אני לא יכול להבין את זה, אני לא יודע... אני מבין שאם אני אראה את המסלול הזה, אז אני אגיע ל... אני אסביר לך מה המסלול. לאין הגדרה. אני אסביר לך מה המסלול. המקום הזה, לא יכול להגיד את זה אפילו. אני אסביר לך מה המסלול. עכשיו אתה נגיד רוצה לעבור דירה, נניח. יש לך איזו התלבטות כלשהי? יש לך התלבטות לעבוד בזה או בזה? אבל אתה צריך להפעיל את השכל שלך, לשאול, יש הבדל בין זה לזה, כן או לא. אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה לא תמצא הבדל בין מה שאתה לבין מה שלא אתה, ואז אתה, לא, אתה גם לא תמצא הבדל בין יש להן. תסתכלו, אני אסביר את זה עוד פעם שיהיה בצורה מובנית. מהצד שאתה אומר, אולי יש צד שאומר, אולי השכל טועה,
אולי כל מה שאני חושב זה טעות. מהצד שאתה אומר, מהצד שבן אדם אומר לעצמו, אולי כל מה שאני חושב זה טעות, אין הבדל בין ישלם. זה אנחנו מסכימים? כן. אולי יש, אולי אין, לא יודע. מהצד שאולי השכל טועה לגמרי, אין שום הבדל. עכשיו, מהצד שהשכל צודק, אם אתה משתמש בו עד הסוף, אתה גם לא תמצא הבדל. אתה תמצא הבדל רק כשאתה משתמש בשכל שלך לא עד הסוף. זאת אומרת, שאם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה בעצם לא יהיה הבדל בין, אין הבדל בין להשתמש בשכל עד הסוף, לבין להשתמש בשכל בכלל. מסכים איתך. איך אתה יודע? כמו שאתה אומר, אני רוצה שיהיה טוב מוכלל. מה, אתה באמת מסכים איתי? לא. אם היית... מצליח להבין, אולי. רגע, אז השכל זה האויב? זה לא האויב, מה קשור האויב? אני לא חושב ששאלה... לא, אני לא משתמש בשכל, הגעת. אם אתה משתמש בו עד הסוף, גם הגעת. תקשיב, יש לך שכל? נגיד. עכשיו, נגיד, יש לך... מה אתה רוצה? דבר אחד, מה אתה רוצה שאין לך? משהו אחד. לא חשוב. אחד, תמציא. דירה, יש לך דירה? לא. עכשיו, אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? יכול להיות שיש לך ואתה לא יודע שיש לך? לא. אולי כן. אולי כן. עכשיו, איך אתה אומר? לא, אבל אני לא יודע לזה. עכשיו, אם אתה בלי שכל, אם אין לך שכל, אם ניקח לך את השכל החוצה, תשתגע, אתה יכול להיות בטוח שאין לך דירה? לא. אתה יכול להיות בטוח שיש לך דירה? יכול להיות. לא. גם. כמה אתה יכול להיות? מה? יכול להיות, נכון, יכול להיות, יכול להיות, לחשוב ש... אני מתאמר. עכשיו, אם לרגע אחד נוציא... אם לרגע אחד נוציא אותך מהשכל, בוא נניח שאומר מה שהשכל שחומר לך, אתה לא סומך עליו יותר בכלל. אתה אומר מה שהשכל אומר, לא סומך עליו. אתה יכול להיות בטוח במשהו? אתה יכול כן, יכול לא, אין שם דבר הגדרה. אני אומר, אתה אומר, אני לא סומך על השכל. מה זה אני, מי זה אני זה שלא סומך על השכל? אני שלא סומך על השכל, זה שכל. כאילו, מה אתה מדבר? אני לא מבין אותך. יש דברים שזה יש פה. למזלנו הגדול, כשאתה מסביר את השאלה, אתה תמיד נותן עצמך את התשובה. שים לב, זה תמיד גם קבוע כזה. זה עקבי, תמיד אני אומר משהו, ואז זה לא מסתדר לך, ואז אתה בא לשאול, ואז אתה כבר קולט שכבר אמרת את התשובה. בכל זאת. ואז זה לא נעים לך, אז אתה מנסה לסובב קצת, יש תישאר שאלה. זה ניתוח מדהים. זה תמיד, זה תמיד. יפה, אני שמח שככה אתה רואה את השאלות שלי. אבל תבדוק, אחר אבל אתה כבר אמרת, אתה מניח שאני זה השכל, אתה מניח שאני זה שווה שכל, ואתה אומר, אם אני שווה שכל, אז מה שאני יכול לומר, אני בלי שכל, ואתה מניח, מי אמר שאני זה השכל? אולי יש אני שיש לו השכל? לא אכפת לך שתגדיר את אני, מי זה אני? אז אני אשאל עוד פעם את השאלה, מי זה אני הזה שאומר, תשמע, אז אם אין לי שכל, אז איך אני, מה זה אני הזה? מה זה, מה זה? מהצד... יש כמה תשובות. מהצד של השכל, אתה זאת ישות שחובה, ותכף תשאל אותי מה זה ישות, מה זה חובה, בסדר? אני שמח שאתה מחייך. כן, כן, תכף תשאל, כי אז אני אתן לך את התשובה השנייה. עכשיו, מי זה אני? אני זה ישות, ישות. מה הפלא? שמצד אחד אתה מבין מה זה ישות, אתה מבין מה זה חובה, אבל שאתה לא באמת מבין מה זה. כאילו אתה מבין מה אתה אומר. אתה אומר, כן, זה ישות, זה ישנו. הוא חובה, הוא מרגיש, הוא זה. ויש לו שכל. כן, אתה מבין, אתה כאילו מבין, אתה אפילו שכן לחזור להסביר, אבל מה זה היה לי מושג? כן, זה הקטע, זה כל הקטע. יפה, זה השאלה, אם יהיה תכם, זה עכשיו תקשיב. אז מה זה אני? אני זה ישות שחובה, שיש משהו שזה לא היא, שהיא קיימת ושיש משהו שלא היא. יש ישות, יש משהו שהוא ישנו. אז אולי זה משהו ישנו. שהוא מרגיש שהוא קיים והוא מרגיש שיש משהו שלא הוא, זאת אומרת שהוא חווה שהוא ישנו, שזה אני ואז יש לו אני. כי אם לא היה משהו שהוא לא אני, אז אין דבר כזה אני. עכשיו, תשאל אותי מה זה ישות, מה זה חושב, מה זה זה, מה זה זה, מה זה? תשובה? לא יודע. עכשיו, מה זאת אומרת? עכשיו, אם עכשיו אני אמרתי שאני לא יודע, עכשיו, אתה יכול להגיד, אוקיי, הוא לא יודע, בוא נלך לשאול מישהו אחר. תשאל עוד ועוד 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 ועוד, ואז תגיד, הם לא יודעים, בסדר? כן. כי כל מה שיתנו לך, תגיד, ומה זה זה? ומה זה זה? תשאל. אני כהגדרה נומיאלית. מה? הגדרה נומיאלית, שכל מה, כל תשובה שתקבל, אתה לא תגיד את התשובה, מחפש את הפתרון שלה. מה שניסיתי לך? כמו במילון, אתה אומר, מה זה? אז בואו נצא את המילון ומחפש מה זה. ואז רק שיש פה מילון שאני לא יודע, בואו נצא את המילון, אתה כאילו חופר בתוך המילון עושה ככה. בדיוק, יפה. כל הגדרה תלויה בגדרה. זה נקרא מושג הגדרה נומינלית. יפה. עכשיו,
מה זה עכשיו, מה תסתכל? עכשיו אתה שואל אותי, ומה זה תודעה, ומה זה ישות, ומה זה מחשבה? אני חייב להבין, אוקיי? עכשיו, אם אתה תיקח כפרויקט חיים, נגיד, אני עכשיו חייב להבין את זה. לא מוכן לבוא לפה לאליעד ולשאול אותו, ולהגיד, טוב, היה מעניין, ניסינו, למדנו, בוא נמשיך את החיים כרגע. תגיד, לא, אני רוצה להבין מה זה אני, מה זה ישות, מה זה חושב, מה זה מחשבה, רוצה להבין. אם אתה תחליט שאתה הולך עם זה עד הסוף, אתה בסוף, מה יקרה לך? אתה לא תמצא את התשובה. נמצא השם. אתה תלחם. אבל כל עוד הוא מלחם, הוא מלחם, הוא מלחם, הוא מלחם עד הסוף, ואז הוא מחפוץ כזה. רגע, רגע, ובסוף אתה לא תדע. עכשיו תסתכל. אם היינו מדברים עכשיו, יש תמציא מילה בסינית. צ'נגואן. צ'נגואן. עכשיו, אם היינו עכשיו מנהלים דיון על צ'נגואן, היית משתתף בו? לא. לא, נכון? ואם עכשיו, ואם היינו אומרים משהו, לא היית יודע מה הם מדברים, אולי הם צוחקים עליי בכלל, נכון? עכשיו, עכשיו תסתכל למה, כי אתה באמת לא יודע מה זה צ'נגואן בזה, אתה לא מתייחס אליו, אתה לא יודע מה זה, נכון? אבל אם אתה תתבונן לתוך מה זה ישות, מה זה תודעה, תתבונן פנימה, אתה תבין מה זה תודעה, בדיוק כמו שאתה מבין מה זה צ'נגואן, הבנת? ואז אתה לא, ואז אתה לא יכול לחשוב על זה יותר, כי אתה לא מבין מה זה. ומה אני עושה את זה? אני כבר כל... אבל אתה עדיין מבין, אתה אומר, כן, אבל זה ככה, זה פירושים וסיפורים. אבל לא, אז מה קורה? אז אני כאילו מקבל בערך את מה שאני יודע, ואם זה אני חי. נכון, אבל אם תיכנס עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק. אני נכנס, לא אומרים כלום. אז אתה לא תדע, אז אתה לא תדע. רגע, רגע, שנייה, שנייה, עכשיו, עכשיו. אבל אם אתה לא, אבל אם אתה באמת לא תדע, אם אתה באמת לא תדע, לא, לא, נחווה, לא נחווה, לא יחווה. מה זה באמת אתה לא תדע? אני לא מבין את זה. תסתכל, יש, אתה יודע מה זה צ'נגואן, אתה יודע מה זה צ'נגואן, אתה לא יודע, בסדר? לא, עכשיו תסתכל. עכשיו, כשאתה אומר למישהו, אני רוצה לאכול, אתה מבין מה אתה אומר, נכון? אני רוצה לאכול, נכון? עכשיו, אבל אם אתה היית באמת, מי זה אני, איך אני, בסדר, אותו שאלה. אבל אם אתה בכנות עם עצמך, היית אומר, סטופ, אני עכשיו רוצה להבין מה זה האני הזה. זה יגרום לך לא לדעת כלום. כי אי אפשר לדעת את המהות, כי במהות של ההגדרות יש לך כלום. אבל כשאתה תיכנס לתוך ההגדרות, אתה תגיע לכלום. אז אתה תדע כלום. וכשתדע כלום, אתה גם תחווה כלום, אתה לא תדע שאתה קיים. כי לפני ההגדרות, מה זה אני? זה משהו שהוא לא לא אני. ומה זה אני ולא אני? זה משהו שהוא לפני אני ולא אני. מה זה? לא יודע. אז אם אתה באמת תסתכל על זה, אז אתה לא תדע, אז האי ידיעה תמלא אותך. תבין אותי? תמלא אותי. אני לא יודע, כאילו יש ישות של אני, יש ישות של לא אני. עכשיו, אם הישות של האני תסתכל לתוך עצמה, לתוך מהותה, היא תגיע למקום שאין הבדל בין אני ללא אני. עכשיו, אבל אם הישות הזאת תסתכל פנימה לתוכה, היא בעצם תגלה את הלא יודע את ההבדל. אתה בעצם תראה שאתה לא יודע שיש הבדל. אתה לא יודע, ולא רק שאתה לא יודע, אתה גם רואה שאין...